אנחנו רוצים לדבר על מלון וולדורף אסטוריה, מלון פלאס. ומי שאין לו מקום יש סוויס, נבנה על ידי המופתי הירושלמי חאג' אמין אל-חוסייני 1927, רעידת אדמה גדולה בירושלים, המסגדים על הר הבית נסדקים. המופתי עושה מגבית בכל העולם הערבי ואוסף המון תרומות לתקן את הנזקים. תיקן את הנזקים ונשאר לו עוד הרבה כסף. מה עושה אדם שנשאר לו הרבה כסף? עוד כסף. והוא בונה כאן את המלון. בשביל לבנות את המלון הוא עושה מכרז. מי ניגש למכרז? ניגש בחור בשם ברוך קטינקה. לא דיברנו על זה למעלה, אבל הוא בונה את האימקה. דיברנו בכנס צדקיהו. זה היה בכנס, נראה לי שהרוב פה לא נולדו כשהיה הכנס. זה היה מזל, אתם לא זוכרים את האוכל הזאת שלנו. איזה כנס? כנס מערת צדקיהו לפני כמה שנים? הרבה שנים. זה היה בעולם אחר לפני הקורונה? אז הכנס לדעתי נמצא ביוטיוב, חפשו אותו שם. רבותיי, תגידו שלום לברוך קטינקה. היוש, זה ברוך קטינקה, וברוך יש לו חברה, קטינקה, דוניה, מוחמד. שלושה שותפים, שם הוא בונה את האימקה. בגלל שהאימקה מבנה כל כך יפה וגדול, אז הוא ניגש למכרז, אבל הוא אומר, אם אני אגש בתור קטינקה דוניה מוחמד, והוא משנה את שם החברה באותו יום למוחמד קטינקה דוניה, ניגש למכרז וזוכה במקום. והוא מתחיל לבנות את המלון, אבל לקטינקה יש עוד כובע. הוא איש הגנה. הוא האחראי על הסליקים של ההגנה במחוז ירושלים. וכשהוא בונה את המלון, כשהוא בונה את המלון, הוא בונה בתוך המלון סליק של ההגנה, שאף אחד לא יודע עליו. רבותיי, 1936, כאן מתחיל השידור הראשון של כל ישראל בעברית. הרדיו הרשמי מתחיל באנגלית וערבית מבניין הממשל ברמלה, ואז השידור עובר לכאן, ואיך קוראים לה? ראומה אלדר אומרת, הלו, הלו, כאן ירושלים מדברת. זה מכאן. אתם זוכרים את הספר הלבן? 1939, הספר הלבן, ועדת פיל יושבת כאן. היישוב היהודי רוצה לדעת מה הדיונים בוועדה. הרב קוק בא לנאום, ובן גוריון מגיע ואומר להם, המנדט שלנו זה התנ"ך. אבל מה קורה בדיונים הסגורים של הוועדה? את זה לא יודעים. ופונים לברוך קטינקה. לשים מרגל בפנים אי אפשר, חברי הוועדה יודעים מי חברי הוועדה. פונים לקטינקה ואומרים לו, תעזור לנו. מה עושים? קטינקה אומר, תשמעו, אני מכיר את החשמלאי של הבניין. הוא לא יהודי, אבל הוא משלנו. אני בטוח שהוא יעזור לנו. וקטינקה פונה לחשמלאי ואומר לו, תשמע, תעזור לנו איך אנחנו מאזינים. והחשמלאי אומר, תקשיבו, כאן בארץ עדיין אין את זה, אבל אני יודע שבחול יש המצאה חדשה, נורות שהם גם מיקרופונים זהירים. תקנו כאלה בחול, תביאו לי, אני אעשה תקלה בחשמל ואני אחליף את הנורות לנורות עם מיקרופונים. וככה באמת קורה, הוא מחליף את הנורות לנורות עם מיקרופונים. עכשיו, המיקרופונים מחוברים בווי-פיי ל... לא, רגע. לנלן. תראו, יש רשת האזנות אלחוטיות בירושלים. ההגנה מפעילה רשת האזנות אלחוטיות שנקראת שפן, שירות פענוח נסתרות. הם מאזינים לכולם, ערבים, בריטים, כולם על כולם. כל ירושלים בהאזנות. האלחוטי נקראת שפן. הרשת החוטית, הם מותחים קווים מבניין הדואר בסודות למשרדים שלהם. איך נקראת הרשת הקווית? ארנבת. יש שפן, יש ארנבת. כאן
המיקרופונים הם לא אלחוטיים. צריך לחבר אותם לסליל הקלטה. סליל הקלטה זה דבר גדול. איפה תשים סליל הקלטה? בסליק שקטינקה בנה. הם מכניסים פנימה בסודי סודות סליל הקלטה, והם מאזינים לכל הדיבורים של הבריטים. הבריטים לא מבינים איך היהודים מגיעים מוכנים לכל הפגישות. זה לא יעזור לנו כי הם יוציאו את הספר הלבן. במה זה כן יעזור לנו? בדבר מאוד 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 חשוב שישפיע על כל עתיד המדינה. כי בן גוריון שומע בהקלטות, בהאזנות, שהדבר שהכי מפחיד את הבריטים, הם לא מוכנים, הם מפחדים מלפנות יישוב יהודי. בן גוריון שומע את זה והוא אומר משפט, איפה שתעבור המחרשה, שם יעבור הגבול, מהר להקים יישובים בכל הקצוות, כי מזה הבריטים מפחדים, ו-11 הנקודות וכל הדברים שאתם מכירים, כל זה קורה בגלל המקום הזה. לאצל, שגם רוצה להזין לבריטים, אין אמצעים. אנשי האצל עולים לגג ומאזינים באוזן לבריטים. מה הבריטים עושים לאנשי האצל? הבריטים שמים גדר טייל על המלון, שאנשי האצל לא יוכלו לטפס בשיפוץ המלון. המשפצים הורידו את גדרות הטייל, אבל תוך כדי ההורדה עבר כאן איש אצל ואמר להם, תשמעו, הגדר הזאת הייתה נגדנו, תשאירו לי חתיכה מהגדר. המשפצים אמרו, טוב, מה אכפת לנו? כך. והברורג'יק לקח, ואז הוא קלט שהוא תקוע עם גדר טייל. ואז הוא אמר, מי מספיק מטורלל בשביל להתעסק עם הדבר הזה? והוא הרים טלפון לאחד שהוא מספיק מטורלל כדי להתעסק עם הדבר הזה. ושימו לב, לגדר הטייל. שריד מהגדר טייל נגד האצל. השריד האחרון שנשאר, אני המטורלל, כן? זה הקיף את כל המלון נגד האצל, היה על כל העסק. זה אצלי היום, אני שם את זה כשאנשים רוצים להזין לי בדירה, אז אני שם את זה. ואז, אז כן, זה ההזנות של האצל. רבותיי, המקום הזה יהפוך להיות אחר כך משרדי ממשלה. משרד המסחר והתעשייה יהיה כאן. בר-לב? אבא. ודאי. בר-לב הילד היה בגן באותו זמן. רבותיי, הדבר הידוע שהיה פה, שזה צחוק ההיסטוריה, מה היה כאן? משרד הצנע. הצנע, חברים. דוב יוסף עבד כאן. אתם מכירים את הבדיחה על דוב יוסף? שבן אדם עומד בתור לאבקת ביצים, למרגרינה, חצי שעה תור עם תלושים, אחרי חצי שעה הוא מתעצבן, די, נמאס לי, אני הולך לרצוח את דוב יוסף! והולך. אחרי 10 דקות הוא חוזר וכזה, רגע, לא הלכת לרצוח את דוב יוסף? התור שם יותר ארוך. אבל חברים, כאן עבד דוב יוסף, ומי שרוצה לראות את הבניין כמו שהוא היה נראה פעם, היום בפנים, אני לא אכניס אתכם פנימה וכו, אבל מי שרוצה לראות איך זה היה נראה פעם, שיראה את הסרט מישהו לרוץ איתו, המעון של פסח צולם כאן בפנים. חברים, ההאזנות הראשונות כאן, ואנחנו רצים לעוד בוגד מאוד מעניין, שם למעלה. אגב, במשהו עוד לא נגענו. יום ירושלים, ששת הימים, בואו נדבר רגע על ששת הימים. ששת הימים. ששת הימים, תקשיב לי, ששתון איניו. אנחנו עולים למעלה לכיכר צהל ונעצור שם. יאללה. יש לכם עוד כוח? כשנמאס תגידו. כן חברים, כנראה שאנחנו נצטרך חדרים פה במלון ללילה עם כל ה... באמת לא מדבר על אלתר לוי? אלתר לוי? בכיכר ציון. עכשיו נרגעתי. אתה לא... לא, רק ניתן לך סקופ. הגעתי בוויקיפדיה, למה עוד פעם? והסוכנות ביטוח שלי. שזה הוא?
הנכד, כתוב בויקיפדיה שמוני הנכד. אז כאן זה מדרחוב. אנחנו במדרגו, אנחנו נשב כאן על המדרגו. לרגע לקצת יום ירושלים, ששת הימים, לא דיברנו על זה בכלל, אבל ב... תגיד, על אלי כהן אתה לא תדבר. על אלי כהן? אולי. עליו אני לא אדבר. אתה יודע למה? שתי סיבות. א', הוא מאוד מוכר, ב', הוא לא עבד בירושלים. אנחנו כאן. רבותיי, מה זה? כן, תראו בנטפליקס ואז תראו את הצד השני שכותל את הסדרה הזאת ותהנו. רבותיי, אני רוצה לחזור איתכם ליום העצמאות 1967. ביום העצמאות 1967 יש בארץ כמה מצעדים. יש מצעד צהל. מצעד צהל באוניברסיטה בגבעת רם. העיר מחולקת, אסור לעשות מצעד ברחבי העיר, אסור כלים כבדים, טנקים, נגמשים, זה רק ג'יפים וחיילים, גבעת רם, ראשי תיבות. ריכוז מפקדים, שם היה מחנה המפקדים והגדנה של ההגנה, ריכוז מפקדים, ובמצעד יושבים וצופים ראש הממשלה. לוי אשכול, שר הביטחון. לוי אשכול, עדיין זה דיין עוד מעט. הרמטכ"ל. רבין, אלוף פיקוד המרכז. עוזי נרקיס, יושבים וצופים במצעד. אבל באותו זמן המצרים עושים מצעד של טנקים שנכנסים לתוך סיני, סוגרים את מצרי טיראן, הרמטכ"ל מקבל פתק, המצרים הכניסו טנקים לסיני. שתי מילים בעברית, קזוס בלי. לטינית, פורצת מלחמה. ומתחילים כוננות, מתחילים ימים של מתיחות. מי ינצח במלחמה? אף אחד לא יודע. הבדיחה כאן בארץ, האחרון שיוצא מהארץ שיכבה את האור, כולם בחשש. באותו יום, בבנייני אומה בירושלים, פסטיבל הזמר והפזמון, תחרות שירים סוג של כוכב נולד של אז, ואתם יודעים איזה שיר זכה. עכשיו יש לנו קטע בארץ לזכור תמיד את השירים שלא התחרו. קטע ש... שירים שלא התחרו. בואו נשאל אתכם, לפני 3 שנים, אירוויזיון בתל אביב. מה השיר הזוכה? להקת שלווה. להקת שלווה הופיעה, מדונה זעיפה, אבל מה השיר הזוכה? כלום, אף אחד לא יודע. אני אעשה תנועות ובואו תגידו לי אתם מה זה התנועות האלה, אוקיי? אני אביך את עצמי קצת שיהיה אקשן. מים לדוד המלך. תודה רבה, מים לדוד המלך, מים לדוד. אוקיי, זה התנועות. השיר הזה לא התחרה, הוא לא היה בתחרות. זה שיר לחלק האומנותי להפסקה, שמצביעים, שולחים אס-אמסים לשירים הזוכים, אז יש משהו להפסקה, הגשש החיוור 40, ורואים להם את התחתונים, וכולם צוחקים, מים לדוד המלך, זה לא בתחרות. בפסטיבל כאן, ראש העיר המפיק, טדי קולק, רוצה להפסקה, לחלק האומנותי, שיר, כשסופרים את הקולות, את האס-אמסים, הוא פונה לגיל אלדמה, המפיק המוזיקלי, ואומרים, הוא אומר לו, אני רוצה שיר על ירושלים. הם פונים לחמישה משוררים. 4 אומרים להם, עזוב אותנו באמא שלך, ירושלים מסובך, לא תודה, לא רוצים להיכנס לבלגן הזה. משוררת אחת אומרת, בכיף, נעמי שמר. שבועיים אחר כך גיל וטדי יושבים, יש פסטיבל, יש דדליין, צריך לראות איך השיר מתקדם, וגיל מתקשר לנעמי, ואומר לה, נעמי, מה שלום השיר? איך מתקדם השיר? ונעמי אומרת לו, תשמע גיל, ירושלים גדול עליי, אני לא מצליחה, אני לא יכולה, זה גדול עליי, תן לי לכתוב על משהו אחר. גיל אומר לה, יודעת מה נעמי? תכתבי על מה שאת רוצה. נעמי אומרת, תודה, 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 ומנתקת.
ברגע שגיל מוריד את הטלפון הוא אומר לטדי, עכשיו היא תכתוב שיר על ירושלים. והיא כותבת, אגב, מה השיר הזוכה? מי יודע כמה? מייק בורשטיין. שיר נורא והיום אותה הראשון בעבר ש... שידע את זה. מי יודע כמה, יודעים את זה, כלום. שיר, שיר... לא חשוב. תעשו אחר כך יוטיוב. חברים, נעמי כותבת, היא מתחילה עם זיכרונות ילדות. אוויר הרים צלול כיין וריח אורנים נישא ברוח הארבעים עם כל פעמונים ובתרדמת אילן ואבן שבויה בחלומה העיר אשר בדד יושבת ובליבה חומה. תגידו שלום לחומת העיר העתיקה. את החומה הזאת בונה הסולטן סולימן המפואר, הסולטן הטורקי, שנת 1538 עד 1542, שמונה שערים, אורכה כ-4 קילומטרים. רק שנעמי לא כותבת על החומה הזאת. על איזה חומה היא כותבת? בשביל זה צריכים ללכת 19 שנים אחורה. מלחמת העצמאות בירושלים. מלחמת העצמאות בירושלים מסתיימת בטקו. אין מנצחים, אין מפסידים. שני המפקדים, הישראלי והירדני, משה דיין ועבדאללה אטל, עושים פגישה בשלוש עיניים, ובעצם, זה מה היה? ומחברים את העמדות הישראליות והירדניות, ויוצרים בלב ירושלים קו גבול, שאנחנו מכירים בתור הקו העירוני. שימו לב לקו הגבול שחוצה את ירושלים, מפת ירושלים 1950, מפה יפהפייה, קו הגבול שחוצה את ירושלים באמצע, אני רק אגיד, העיר העתיקה בצד הירדני. סליחה, זה העיר העתיקה. אבל בואו ניקח עיגול שנמצא פה למעלה, מובלעת ישראלית בלב השטח הירדני, הר הצופים. לשם צריך להגיע בששת הימים. אני עוזב את ששת הימים רגע, ומה שקורה כאן, בגבול, הקו העירוני בירושלים, סיפור קצת מטורף, כי הקו חוצה לפעמים בתים בתוך הבית. העפרונות שמסרטטים, עפרונות שמינים, שעבה כאלה, המפה קטנה. אז על המפה זה קו קטן. בשטח, עשרות מטרים. ויש בתים שהסלון בישראל, המטבח בירדן, והשירותים, שטח הפקר. וזה יוצר כל מיני סיפורים נורא נורא מוזרים. לפעמים ימי שלום. אתה יושב נגב חומוס, נגמר לך הפיתות, מה אתה עושה? חמד! זרוק פיתה! ופיתה עפה מעל הגבול, ויאללה, אפשר להמשיך נגב. בר מצוות חתונות, את מי מזמינים? את השכנים. עוברים את קו הגבול, באים לחגיגה, חוזרים הביתה. לפעמים ימי מתיחות, חיילים ירדנים תופסים את הנשק ויורים על ישראל. פעם בשבועיים ישנה ישיבה של ישראל, ירדן והאום. אסור לעשות שום דבר על הגבול ללא אישור של ישראל, ירדן והאום. יש להם נקודת ישיבות במנדלבאום, הבניין קיים עד היום ברשות האום עד היום. שם ליד מלון נובוטל, עץ הזית וכל העסק שם. מה זה? היום זה לאונרדו, נובוטל כבר לא... כן. שם הכביש מספר אחד. רבותיי, כשחייל ירדני יורה על ישראל, ישראל מגישה תלונה לאום. סליחה, מה הוא יורה לנו? יש הפסקת אש. האום פונה לירדן, מה הוא יורה? יש הפסקת אש. והירדנים תמיד עם אותה תשובה. לא, החייל הזה יד אל מג'נון, הוא משוגע, חייל משוגע, השתגע, תפס נשק, יא משוגע. וכך נוצר מושג חדש בעברית, המשוגע התורן. זה המשוגע התורן. שכונת אבו תור, שם למטה, אנחנו לא רואים אותה כרגע, מוסתרת. שמה, משפחה מ... לא נגעתי פה במשהו, נכון? לא יודע. נלחץ לי פה משהו, כנראה שזה... לא, אתם שומעים, אבל ההקלטה... בסדר. משפחה שם בנתה שירותים על הגבול. השירותים מחוץ לבית. מה זה שירותים? בור עם ביטן.
ירדן הגישה תלונה לאום. מה הם בונים על הגבול? האום פונה לישראל. מה אתם בונים? וירדן, ישראל והאום עשו ישיבה משותפת על השירותים. רבותיי, לא ישיבה אחת, לא שתיים, לא שלוש, ארבע ישיבות על השירותים. למעלה מ-10 שעות דיונים, יותר מ-10,000 דפי פרוטוקול על השירותים. וההחלטה בסוף היא לא להחליט. איפוק זה כוח, תתאפקו. שב ואל תעשה עדיף. אם אנחנו כבר דוסים ובין ישיבה עד הסוף. רבותיי, ימים קצת מוזרים. הבניין הזה, כאן, סן לואי, בית החולים סן לואי, חלק מהמתחם הצרפתי של ירושלים, אם תרצו מאחוריו, אתם מכירים את הנוטרדם? מכירים? מכירים את הפסל למעלה של מרים וישו? מישהו מצליח לזה? אנחנו לא נלך לשם כי זה רחוק, אבל מצליחים לדמיין? למה הפסל כך? איך ישו נמצא שם? על הכתף. על הכתף, נכון? היא הכי גבוהה. רגע, איפה ישו אמור להיות? כאן, למה הוא על הכתף שם? כי כשהצרפתים בנו את זה, הם קלטו שהנוטרדם קטן בכמה סנטימטרים מהכנסייה של מגרש הרוסים. אופה! מי יהיה יותר גבוה? צרפתים ורוסים, הקרב התמידי. לכן הם הרימו את ישו לכתף של אמא, והוא אפילו מרים את היד כדי שהוא יותר גבוה מה... אבל שמה הנוטרדם, שמה הכנסייה הפרנציסקנית, בשביל שיהיה להם קל לעבור ביניהם במתחם הצרפתי, פורצים להם את השער החדש, שנמצא ממש כאן מאחורה. אבל בסן לואי, כאן, בית חולים, נזירות, אחיות, עד היום אגב, בית חולים, חולים סופניים, אם אני זוכר נכון, אבל מה זה? בסיעודי, אני הייתי פה... לבקר את ברמץ, לוחם בריח, לוחם אצל, הייתי אצלו כאן, יש לי הקלטה שלו עד היום. האוכל כשר דרך אגב. האוכל כשר. יש פה ויש בסן סלוודור. סן סלוודור, גם מנזר. הוא המשגיח? ואם אתם רוצים כאן, בסן סלוודור, מנזר וכנסייה, הם מטפלים בילדים סיעודיים. ברמות הכי קשות שכאילו לא התקבלו לשום מקום אחר, יש כאן ילדים ממאה שערים, סן סלוודור, כאן למטה, מעל ממילה? סן פול. סן פול, נכון. וינסנט דה פול, ישראלית. וינסנט דה פול, תודה על התיקון. וינסנט דה פול, הם מטפלים בילדים חרדים ממאה שערים, וזה המנזר היחידי בארץ שהוא בהשגחת הבדץ. אמיתי לגמרי. זה מנזר בהשגחת הבדץ. יש להם משגיח ממאה השערים שמגיע כדי שיהיה אוכל לילדים החרדים. מה? כן, אבל זה מנזר בהשגחת הבדץ? לא יודע. אבל כאן זה קיים, אמיתי. רבותיי, כאן שוכבת חולה, חולה בשם מרים, פה למטה. הרחוב הזה זה הגבול, כאן על החומות חיילים ירדנים, כאן חיילים ישראלים, כאן זה ישראלי, העירייה, זה הגבול, כאן הכל מלא הריסות, טלטליות, שטח הפקר, ומרים חולה בבית חולים, מסיכה, אלכוג'ל, בידוד, לא נעים, היא רוצה קצת אוויר הרים צלול כיין, ומרים פותחת את החלון, מה יש למטה? גבול, ומרים נושמת קצת. סליחה, הרגתי אתכם? לא אני, מרים עושה אפצ'י, והשיניים התותבות של האפות אל הגבול. מה עושים? ישראל פונה לאום, צריך להחזיר למרים את השיניים. האום פונה לירדן, השיניים של מרים, ועושים ישיבה משותפת של ישראל, ירדן והאום
ומחליטים להוציא משלחת חיפושים שתהיה מורכבת מקצין ישראלי, קצין ירדני, קצין אום ונזירות בית החולים לחפש את השיניים של מרים. רבותיי, שעתיים וחצי של חיפושים, ואני יודע שזה נשמע לכם מופרך לחלוטין, אל תאמנו לי, תראו בעצמכם. רגע, זה אני רוצה, הנה המשלחת. אני אשים רגע תאורה שיהיה לכם יותר נוח לראות. רגע, אני אתן אפליקציה. הנה המשלחת עם דגלים לבנים שאף משוגע תורן לא יראה עליהם בטעות. מחפשים את השיניים של מרים. שנת 56. ואחרי שעתיים וחצי, חברים, מצאנו! הנה השיניים. הרבה אומרים שזה שיניים של הנזירה. לא, יש לה בפה שיניים. לא, לא, זאת חולה בשם מרים. חולה בשם מרים, עוד מעט תראה אותה. אתה לא תצליח כי אתה רחוק, אבל... רבותיי, הנה, מצאנו את השיניים, והסיפור אפילו יגיע לעיתון. איפה העיתון? העיתון שמדווח על עמוד שלם על מציאת השיניים של מרים, ותגידו שלום יפה למרים פה למעלה שעומדת ומסתכלת על החיפושים. מי שיסתכל טוב, מרים לא מחייכת, למה? תודה רבה. אבל מצאנו את השיניים, מה חשוב לעשות? איזה חבורה של זקנים, יאו. מה עושים דבר ראשון? תודה רבה, סלפי! חברים, המשלחת בסלפי שיניים! הנה המשלחת עם השיניים שמצאנו. הנה השיניים, אפשר להחזיר למרים. שתי שיניים נמסו לה מהחום, אבל בסדר, אפשר לצחצח, להחזיר לפה, ויש למרים שיניים. מצאנו, הכל בסדר. קצת יום ירושלים, נמשיך? לא, רגע, למה עצרנו פה? איפה מרגלים פה בסדר? מה? כי אני רוצה להכיר לכם את התמונה הזאת ולספר לכם על הבחורצ'יק הזה. סליחה, אני קצת קשה לי, אתה יכול שנייה להעיר? הבחורצ'יק הזה שעומד כאן בצד שמאל של התמונה, הקצין הישראלי, הבחורצ'יק הזה, תודה, סליחה על הסינג'ור, אבל שכולם יוכלו לראות, תודה. הבחורצ'יק הזה הוא קצין התאום והקישור של ישראל וירדן, הוא הקצין הממונה בוועדה. כשהוא יוצא במשלחת החיפוש, הוא יוצא במשלחת, הבחורצ'יק הזה מנסה להתקבל לצה"ל למקום נורמלי, שום דבר לא עובד לו. הוא ניגש לבגרות במתמטיקה, באמצע הבגרות הוא חוטף התקף חרדה ובורח החוצה, ומאותו יום הוא עם פוסט טראומה של התקף חרדה, והוא לא מצליח לעשות שום מבחן שהוא. הוא לא מצליח לגשת לבגרות, אין לו בגרות עד יום מותו. אבל הבחורצ'יק הזה סוחב את זה איתו, את הטראומה. כל מבחן שיש לו נכנס להתקף טראומה ובורח. הוא ניגש לצבא והוא הולך לקרבי, יש בוחן מסלול, הוא רואה מבחן ומה הוא עושה? בורח. והוא נזרק להיות ג'ובניק בוועדת תאום קישור, הוא הופך כאן לפקיד רגיל ועולה בדרגות ונהיה קצין ונהיה מפקד ונהיה אחראי, וכאן קצין התאום והקישור. אבל עם השנים הוא מתקדם, רק שבעיה אחת, מה קורה? כל מבחן שיש לו שהוא רוצה לעשות משהו, הוא בורח. טיפוס בסה לו. והוא משתחרר מהצבא, מנסה לעבוד בכל מיני עבודות, אבל מה קורה? כל פעם שיש לו איזה מבחן, הוא בורח. הוא לא מצליח לעבוד בשום דבר, הוא חוזר לצבא. ארץ המרדפים, שנות ה-60, הערבים מאוד אוהבים אותו. הוא קצין מודיעין, הוא בתאום וקישור, הוא מודיעין. זה מגיע למצב
שכל כך אוהבים אותו, שהאלוף של ארץ המרדפים, איך קוראים לו? גנדי. וגנדי מעביר דיווחים מארץ המרדפים, אבל מי עוד מעביר דיווחים? הבחורצ'יק הזה. הבחורצ'יק הזה מעביר דיווחים, והפיקוד מעדיף את הדיווחים שלו על פני הדיווחים של גנדי. ופה כבר מלחמת אגו, והוא מעדיף. שנת 78, גנדי, סליחה, אני אומר גנדי, רפול והוא בצ'ילבוט. 78, רפול, הופך להיות רמטכ"ל. הבחורצ'יק הזה מחכה לקידום, הוא סגן אלוף. קוראים לו? רגע, סבלנות. בוא נבנה מתח. בוא. הבחורצ'יק, סגן אלוף, עולה לאלוף משנה ומחכה לתת אלוף. ורפול קורא לו למשרד, והוא בטוח, הנה, אני מקבל את התת אלוף. ורפול אומר לו, תודה על עזרתך בכל, אתה משוחרר, תניח את המדים כאן להתראות. רפול מעיף אותו מהצבא. עצבני עליו על ארץ המרדפים. רפול מעיף אותו מהצבא, הבחורצ'יק נפלט מהצבא, מחפש את עצמו בכל מיני מקומות בעולם, נוסע לתאילנד. בתאילנד הוא מתחיל לעשות עסקים, שם הוא פוגש אנשים בשגרירות, מקבלים אותו לעבודה כי יש לו דרגה, והוא הופך להיות קונסול, סגן שגריר, עוזר בתאילנד. הוא קונה וילה במבשרת ציון, אבל הוא לא מצליח לשלם עליה, הבחור נכנס לחובות. ושם, בתאילנד, הוא מואף גם משם, כי יש מבחנים והוא לא מצליח לעמוד בהם. הוא מואף משם, הוא חוזר לכאן, וכן יש לו חבר שעובד במשרד ראש הממשלה, הוא אומר לו, תסדר לי עבודה. שנות ה-80, הוא נכנס בתור קצין הביטחון של משרד ראש הממשלה. אבל הוא בחובות, והוא מסובך עם השוק האפור. והוא מחפש כסף, והוא פונה לסינים ומעיפים אותו, והוא פונה לאמריקאים ומעיפים אותו, והוא פונה לסובייטים ומתחילים להתעניין. והבחור הזה, שמעון לוינזון, לוי, הופך להיות סוכן סובייטי. הוא מוכר את סודות ישראל, הוא אחראי על הקשר בין המוסד, השבק ומשרד ראש הממשלה, ואת כל הסודות של ישראל הוא מוכר לסובייטים. במשך 10 שנים הוא מרגל עבור הסובייטים, המרגל הכי בכיר של הסובייטים. הוא דורש מהם מאות אלפי שקלים, הם מעיפים אותו ונותנים לו גרושים, אבל בשנות תחילת שנות סוף שנות ה-80 יושב סוכן כפול ביחד עם סוכן שלנו, ואומר, אתה יודע שיש לך פרפרת. ואומר, מי? אני לא יודע, אבל השם שלו מתחיל בלמד. ועושים חקירה פנימית ומגלים שמי הבחור? שמעון לוינזון לוי. והוא נמצא בחול, בעסקים, מפתים אותו בתואנה עסקית לחזור לארץ, וכאן, בשדה התעופה, תופסים אותו. הוא נלקח לחקירה, ובחקירה הוא מוסר הכל, והוא מגלה שהוא מכר את כל הסודות הכי גדולים של ישראל לסובייטים, ושמעון לוינזון נידון ל-12 שנות מאסר, ואחרי 8 שנים הוא משתחרר על התנהגות טובה. המרגל גרם נזק כבד. קהילת הביטחון של ישראל אומרת שעד היום הוא אחד המרגלים הכי קשים שהיו לישראל, שמחר המון המון סודות. הוא טוען שהוא רק העביר סתם מידע אדמיניסטרטיבי, או מה יחסי ישראל ארצות הברית, אבל היום קהילת הביטחון טוענת שעד היום אחד המרגלים הכי קשים שהיו עבור הסובייטים נגד ישראל, המשפחה שלו מתנכרת אליו. הוא כבר מרגל שם, כנראה בעולם שכולו טוב, אבל רבותיי, הוא מת ערירי, ללא משפחה, חסר כל. את כל הכסף שהוא מקבל מהסובייטים הוא מפסיד כאן על משפטים ושוק אפור. שמעון לוינזון, הבחור שכזה, מרגל סובייטי, כאן בארץ. ואנחנו רוצים ללכת לעוד סיפור של מרגל סובייטי.
שם בהמשך. עכשיו ברור איך אנחנו קשורים. יאללה בואו, נמשיך. חברים, סיפור עם שיניים, אין דילם. שיניים תותבות. סתם סתם. בדיחה של זקנים, נו. לא אתה אריאל, אני הזקן. רבותיי, אנחנו נחצה את גן דניאל, נלך נחצה את כיכר ספרא ונגיע לקצה השני, שם למעלה. ירושלים. אין ירושלמי שלא שונא את הבניין הזה. אז בית החולים הממשלתי, היום הבניין שאחראי על דוחות החנייה. תודה רבה. מכאן תברח גאולה כהן בתור חולה. תברח מהכלא, סיפור בפני עצמו. אבל אני רוצה לדבר על הבניין הזה. בית משפט השלום, אבל בבית משפט השלום יש את הכניסה הזאת, ומי שיסתכל טוב על הכניסה יראה שזה לא דגלי ישראל, אלא רוסיה. של ה... אני לא יודע בדיוק מה של רוסיה, אבל של הכנסייה. הכניסה הזאת עדיין ברשות הרוסים, ויש כאן עדיין רוסים, ומפה יש בתוך בית המשפט הריבוע הגדול, יש בפנים כנסייה קטנה רוסית שעדיין פועלת. ומכאן יש מעבר, פה יש את הספרייה הרוסית ומעבר לכנסייה, וזה ברשות הרוסים. ובשנות ה-80, שנת 85, מגיע לכאן האחראי על התחזוקה, אב הבית של המקום, רוסי בשם אלכסנדר לומוב. אף אחד לא הנהן. כן. תודה. אלכסנדר לומוב הופך להיות אב הבית. אבל הוא לא סתם אב הבית. אלכסנדר לומוב הופך להיות מה שנקרא הרזידנט. מה זה רזידנט? בכל מדינה יש את תחנת ההזנות הכי גדולה, הרשמית המרכזית, ואלכסנדר לומוב הוא מפעיל תחנת ההזנה הישראלית הרשמית של הקגב. איפה הוא מפעיל את זה? כאן בפנים. כאן, מה? למי הזינו פה? שופטי השלום. לכולם. אתה רחוק מהקריה, אתה רחוק בכל מקום, אבל אני באמת יכול להזין. לכן אתה תעשה את זה פה. מאזין, יש וי-פיי. יש כבר אפשרויות האזנה, כאן יש תחנת האזנה הגדולה והמרכזית בארץ של הקגב, כאן הם מפעילים, יש מכשירי האזנה של המערב, אין אותם. אבל השבק עולה על הסיפור, והוא רוצה להיכנס פנימה, הוא רוצה לתפוס את העסק. אני עכשיו מפצל כי יש שתי גרסאות. ולומוב ואשתו חיים כאן עם הילדה שלהם, אבל הוא ואשתו בקסח, והוא שטיין, שזה מעניין. למה? כי מרגל, הדבר שהוא הכי חייב להתרחק ממנו זה אלכוהול. כי אתה לא רוצה לפלוט דברים שאתה לא רוצה לפלוט. באלכוהול אתה פולט כל מיני. סודה. רבותיי, לא מבוא שטיין. למרות שהוא מפעיל התחנה, והוא ואשתו, הוא מכה אותה. והוא בכעס החיטה, ופעם בכמה זמן הוא נוסע לטיול לצפון, טיול תענוגות, הוא לבד. ופוגש שם כל מה שאתם רוצים לחשוב עליו. נשים חלופיות. בדיוק. והשבק מחליט שאשתו יהיה כתובת. ואת אשתו פוגשת אישה, דוברת רוסית, כאן, יושבת לידה. מה נשמע, מה שלומך? ומתיידדות, ומדברות, וקפה, והופכות לחברות. והקשר מתהדק, והן בקשר כבר שבועיים ושלושה, והן ממשיכות, וממש הופכות להיות חברות טובות. ואחרי חודשיים שהן חברות, מבינים שכבר קנו את האמון, ואפשר לפעול. והחברה באה לאשתו של לומוב ואומרת לה, כשהוא בצפון במסע תענוגות, והיא אומרת לה, אני מהמודיעין הישראלי, אני יודעת מה קורה לך עם בעלך. עכשיו,
בואי איתנו, תני לנו את כל המכשירים שיש כאן, ואנחנו מבריחים אותך לארצות הברית עם ערימות של כסף, ואת תיעלמי ולא תסבלי ממנו יותר. והאישה מסכימה. ולומוב נמצא בצפון, ולכאן מגיעים רכבים של הביטחון, של השבק, נעצרים כאן במבצע בזק תוך 3 שעות, מעמיסים את כל הציוד, ציוד ההזנה הרשמי של הקגב בארץ, מעמיסים את אשתו ואת הבת הקטנה במטוס, מעיפים אותם ישר לנטבג, מטוס לארצות הברית, והם נעלמות בארצות הברית. את כל הציוד לוקחים לחקור במשרדים שלנו, וכשלומוב חוזר לכאן הוא מגלה שאין כלום, שהבית ריק, אין האזנות, אין אישה וילדה, והלך הכל. הגרסה השנייה, העובדים הרוסיים לא ראו שום דבר, מה הולך, מה קורה? הוא המנהל, בחדר הזה נעול, לא נכנסים, זה שם אני מחזיק את המטטה, אל תכנסו, שלי. 88, הסיפור של ההברחה שלהם. אבל הגרסה השנייה אומרת שהמודיעין הישראלי עלה עליו ושיתף אותה ושיתף גם אותו, וגם הוא החליט לערוק למערב וטסו לארצות הברית להיעלם שם, ומסרו לידי ישראל וארצות הברית את כל ציוד ההזנה של הקגב. עוד גרסה, מה הגרסה הנכונה? אין. זאת. 88 זה אחרי הפרסטרויקה, זה אחרי מי? גורבצ'וב וכל הסיפורים. כן, אבל עדיין. סובייטים והריגול עובדים יפה, חברים. כאן תופסים את מכשירי ההזנה של הקגב, ואנחנו רצים לריגול. אתם זוכרים את ינאי? אני רוצה לסגור איתו עוד פינה ולרוץ לעוד 2 תחנות. יש לכם כוח לעוד 2 תחנות? כי לי כבר לא... 2 תחנות במרכז העיר, מלחמת העולם הראשונה, ולסיים עם מודעת אבל קצת מוזרה. יש לכם כוח? יש לכם ברירה? יאללה, היינו! לכיכר ציון, נמשיך שם. אפשר... אז מה גיל? של לומוב. לא בדיוק של לומוב. רגע, כי יש פה המון רעש, זאת כיכר נורא שקטה בדרך כלל. לא שומעים? אצלי דלור, שומעים, אוקיי. אני, אין סיכוי. אני אגיד פה מילה, ואז נטפס טיפה יותר למעלה, נצביע על משהו ונדבר במקום שאפשר לדבר. אני רוצה לשאול על ינאי. ואני אשאל את זה ככה, אני חוזר לרגע לינאי, ואני אשאל, רבותיי, מי הוא מפקד האצ"ל? התשובה היא... גידי, כל אחד עונה משהו אחר, יפה. תלוי מתי. המפקד העיקרי, איך נראה בגין? התשובה מאוד פשוטה, אף אחד לא יודע. בגין במחתרת, מי פוגש אותו? בודדים. מי זה בגין? אף אחד לא יכול להגיע אליו. הבריטים נותנים לינאי משימה, תגיע לבגין. ינאי מנסה להגיע לבגין ולא מצליח. הוא כותב דוח לבריטים, ובדוח הוא כותב להם,
לא הצלחתי להגיע בשום אופן לבגין. לדעתי בגין הוא איננו דמות אמיתית. דמות פיקטיבית. וגם לוחמי האצ"ל, רובם לא יודעים איך בגין נראה. ומתי ידעו? מתי אין שמישהו ידע איך בגין נראה? רבותיי, שנת 48, עם פירוק האצ"ל והחבירה לצה"ל, פעם ראשונה בגין יוצא לאור, ואנשים רואים מי זה בכלל, מי הוא המפקד כאן במרפסת הזאתי של מלון רון, המלון שמולנו, כאן במרפסת. תגידו שלום פעם ראשונה למפקד האצ"ל מנחם בגין. הנה, כולם מריעים לבגין. מתי הוא יוצא? איזה שנה? 48. סוג של יוצא מארון הקודש, מה? כאן עומדים כולם ורואים אותו פעם ראשונה. מי היה באלטלנה? מי יודע מי זה? שניים, שלושה? זה הנאום שלו. הנאום מפורסם שהוא אומר, חומת העיר העתיקה אינה גבול ירושלים. הירדן אינו גבול ארצנו והים אינו גבול עמנו. הנאום המפורסם כאן, פה בכיכר עומדים מאות אנשי אצ"ל ומסתכלים פעם ראשונה מי זה המפקד. חברים, זה כאן, אנחנו נזוז מפה כמריש, נכון? או שלא נורא? לא נורא? כן. זאת גם המרפסת של ביבי. זאת המרפסת. התמונה הזאת של המרפסת מוכרת לי. התמונה הזאת, כאן המרפסת, כאן עומד ביבי במרפסת המפורסמת. 94, מי עומד לידו אגב? מישי רביב. רביב למטה. מי עומד לידו? בשורה הראשונה יש נתניהו, הרב דרוקמן ומשה קצב. לא נכון. כן, נכון. היום קוראים להם קשה מצב, זה היה, לא? זה היה, אבל... רבותיי, שומעים אותי? אפשר להגיד פה? אתם רוצים לשבת? איפשהו? לעמוד על המרפסת. לעמוד על המרפסת. בואו נלך למדרגה שם, נשב. גם רגע לנוח. אני אנוח בקבר. נראה לי שאנחנו עוד רגע נזוז מכאן, כי הקשב הריכוז שלי הולך לאיבוד. למה בגין בוחר את המרפסת הזאת שמולנו? מסיבה פשוטה, את המלון הזה בונה אדון ורשבסקי. בונה את המלון, הנכדה שלו מתחתנת עם לוחם אצ"ל בשם יהושע לנדנר, שהוא אחד מבכירי האצ"ל, מקורב לבגין, והוא עושה כאן פגישות עם בגין במלון. לכן כשבגין יוצא מהמחתרת, הוא יוצא כאן במלון. אני מצביע על הבניין הזה, בניין סנסור, על הקומה השנייה, מתחת לפנס הכתום. בואו נחלוף על פני זה ונמשיך טיפה למעלה, כי הרעש פה קצת בלתי אפשרי. לעצור כאן, בלתי אפשרי עם הרעש, נמשיך עוד 50 מטר לכיכרון את שם ונדבר על המרפסת הזאת. המלון שניהל מלכיאל גרינוולד זה מלון רון? למעלה, לדבר על סיפור שהתגלה לי היום. אחד הדברים הכיפים בסיור הזה, שהוא לעולם לא חוזר על עצמו. למה? כי עולם הריגול הוא עולם שכל הזמן אתה מגלה עוד דברים ועוד הפתעות, אז הפתעה נחמדה כאן למעלה, ואז נעלה עוד טיפה, נזכיר במילה דמות שקשורה לכאן, ושם נסיים. בסדר? שם. שם כן, אבל פה לא... פה שקט. פה אני יכול לשמוע את עצמי ולא... רבותיי, המרפסת שם. שם פעל משרד ביטוח של סוכן ביטוח בשם
אלתר לוין, ואני רוצה רגע לעשות איתכם לחזור למשהו קצת מוזר. אה, מית פה, חשבתי שנעלמת. לא זאת כאן, אלא בצד השני שעברנו מתחת לפנס הגדום, פשוט שם אי אפשר לדבר מרוב רעש. אני רוצה לחזור איתכם לרגע לימי המנדט, חוזרים למנדט שלנו, ואברהם עץ הדר, איש הגנה, הוא מגדל יונים, והוא רואה שלהגנה יש מחסור קשה ב... הוא בא לבן גוריון והוא אומר לו, אני רוצה להקים שובח של יוני הגנה. ובן גוריון אומר לו, כן, ליד הדינוזאורים החצי קשת, כאילו כפרה, הוא אומר לו, בוא נעשה. וגלילי הולך להסתדרות בחיפה, בתל אביב, ואברהם עץ הדר מביא את אחת היונים שלו. גלילי כותב שתי מילים, קרב רחוקים, מעיפים את היונה. ואחרי 3/4 שעה מתקבלת הודעה מהפיקוד בירושלים, התקבלה יונת דואר. מה קרה? הבטריה. אז עכשיו אפשר להשתולל. אוקיי, מעולה. מתי? מתקבלת כאן הודעה שהתקבלה יונת דואר עם הפתק לקרב רחוקים. בן גוריון מתלהב, נותן כסף. אברהם הדר הולך וקונה יוני דואר להגנה, ומקימים כאן בארץ רשת שובחים של יוני דואר. השובח הראשון, איפה הוא מוקם? מפתיע. השובח הראשון מוקם בצריף של רחלי ענת בן צבי כאן ברביה. היום יד בן צבי. ועד לאט מקימים עוד ועוד שובחים של יואר. עמדתי דבר שיישוב ליד יישוב לא יודעים שובח אחד את השני. אחד השובחים המרכזיים יהיה בגבעת ברנר. לפני 3-4 שנים הוא שוקם ושופץ ושוחזר והפך להיות מוזיאון. אבל דואר, ואם תרצו ליל הגשרים, דיברנו על זה בהתחלה, זוכרים? רחוק כבר? את ההודעות שהגשרים פוצצו, מודיעים חזרה לבסיסים עם יוני דואר. אם תרצו, הקשר עם ספינות המעפילים, להתכונן לספינת מעפילים, כמה מעפילים יש? מה מצבם הבריאותי? כמה עזרה, אוכל, מים צריכים? סירה עם שני פלמחניקים, הייתה שטה לסירת המעפילים בלב ים, בודקת את המצב ומודיעה חזרה לארץ מה צריך בעזרת יוני דואר. ההודעה על נווה יעקב התקבלה בעזרת יונת דואר. אני שנייה אחפש את זה, רגע. מישהו ישעשע? משהו? כן, עמית, תשאיר משהו. על זה. אני לא יודע איפה שמתי את זה, אבל שמתי. או! גם נפילת נילי באמצעות יונת דואר. רגע, לנילי אנחנו נגיע. מה שאני קודם? לא, מה? בסוף הסיפור. אני מדלג פה על הרבה דברים, אבל שימו לב ליונוגרמה. ערבוב של יונה וטלגרמה. היונוגרמה האחרונה מנווה יעקב. הדפנו עד כך משעה 8 בבוקר, יש הרבה פצועים והרוגים, לא נחזיק מעמד עד הבוקר, שילחו תקבוד ושיפנות אותנו, אחרת אנו עבודים. זה מתקבל מנווה יעקב, ובאותם שולחים שיירה ומפנים את כולם. בעזרת יונת הדואר הם ניצלים. התקפת טנקים, זה מגוש
טנקים כבדה על כל הגוש, המנזר הוקף, גיבלת העץ בראש, נפצע, מוש זילברשמיט, מפקד הגוש. יש הרבה פצועים, שלחו אווירונים להפציץ. בן גוריון באותו יום מבין שאין כל כך מה לעשות, הוא שולח יונה דואר חזרה. זה, יש קובץ, אני אשלח לך. קח את המספר שלי, תשלח לי הודעה ואני אשלח לך. בן גוריון שולח להם יונה דואר חזרה. עמידתכם האיתנה היא סמל עבור כולנו באותו יום הגוש נופל. ההודעה האחרונה מהגוש. אבל לא רק ההגנה, צה"ל מקים בחיל קשר הקמת משרד קשר של הרמטכ"ל. פקודת הקמת חיל קשר, 6 במאי 1948. לא נעבור איתכם על הכל כי משעמם, אבל בוא נראה את הדף הבא. בסיס חיל הקשר יאורגן לפי תקן זה, תקן דואר צבאי, תקן מספר 02359/51, תקן ב', יחידת יונאים חיל קשר. צה"ל מקים יחידת יונאים, ואפילו באימונים, שימו לב לשער גיליון של ירחון במחנה, ירחון חיילי צה"ל, שנת 51, חייל צה"ל במהלך תרגיל מעיף יונה דואר. זה בשנת 48, בצה"ל, לפני כן בהגנה. עוד רגע. 30 ואני לא זוכר. 30 ושכחתי. רבותיי, צה"ל, שימו לב, מוציא עוברת. אמיתית, הוצאה מערכות. יוני הדואר. הטיפול ביוני הדואר, איך משתמשים, מה שצריך לדעת. הדואר חוברת אמיתית, לא אראה לכם אותה כי היא מתפרקת לי ואנחנו מדביקים. מה זה? זה מתפרק אבל, זה... אני צריך איכשהו להדביק את זה, אבל... איך השגתי את זה? 40 שניות של פחד. הגלתי ו... איזה באמת דבר? כל יום היה יכולה לחזור רק לשובך המקורי. או, רגע. עקרונית לא עבד כל כך טוב. למה? כי עד שהיו מגיעות היו זוכרות ההודעה. סתם כוורת, מה זה? זה ידוע. איך זה עובד? ליונה כנראה יש כספית במקור, היא עובדת על המגנטיות של כדור הארץ. כל יונה תחזור תמיד לשובך שלה. תמיד לשובך שלה, בדיוק צריך לאמן אותם, כן? אבל תמיד לשובך שלה, והיו מקימים שובכים בבסיסי צה"ל, וחייל היה הולך עם שובך נייד על הגב, בנו שובכים ניידים, בפעילות הוא מעיף את היונה, ולאן היא תחזור עם ההודעה? לשובך שלה בבסיס. כל זה, ויש עוד... יונה יכולה לעוף מאות קילומטרים ביום. מאות. מתי זה נגמר בעצם? עוד רגע. היא חוזרת הביתה. עוד רגע. אנחנו בדרך לשם. רבותיי, יוני הדואר, רק שתבינו. עוד רגע. חברים, יוני הדואר זה הדבר הכי עתיק בהיסטוריה. שהעיף יונה דואר הוא נוח. נוח, שהעיף יונה, שתודיע לו. והיא הודיעה לו, שתבינו, אולימפיאדה, שמעתם על זה? בעת העתיקה, איך מודיעים מי ניצח? יוני דואר. היו לוקחים יונה, צובעים את אחת הנוצות בצבע של כחול ניצחון, אדום הפסד, ושולחים חזרה, והיא עפה חזרה הביתה, והמדינה יודעת אם הנציג ניצח או הפסיד. ככה זה עובד. אבל יוני דואר הכי מפורסמים, מפורסמות, יוני הדואר של נילי. שרה אהרונסון יש לה 13 או 15 יונים, לא ברור, אבל היא לא מאמנת אותם. יוני הדואר צריכה אימון, צריך להעיף אותם מכל מיני מרחקים. בצה"ל, יום אחד, אחד יונאים צה"ל הולך לגולנצ'יקים ואומר להם, קחו את היונה הזאת למעלה הקרבים, בדרך לדרום שאתם נוסעים, ותעיפו אותם משם.
הביאו להם שלוש יונים, רק אחת חזרה. למה? הם היו רעבים. אז... כן? גולנצ'יקים, אז אל תנסי להבין. אבל רבותיי, שרה לא מאמנת. הם אצלה בבית, וכשהיא מפעם, אז שתיים חוזרות, אבל הרוב לא חוזרות. ואחת נוחתת בקיסריה, בחצר של קצין המשטרה, תורי בקיסר, והוא... מה זה? והוא רואה את הפתק, מה כתוב בפתק? הוא לא יודע, זה מוצפן. זה מוצפן, אבל הוא מבין שיש איזושהי רשת ריגול ומתחילים לחקור עד שנילי תתפס. ועזיז בק, ראש המשטרה החשאית הטורקית, כותב ביומן שלו, פרופסור אליעזר טאובר מצא את זה לפני כמה שנים, הוציא את זה בספר, עזיז בק כותב שהייתה מחתרת קטנה, מציקה, עשתה לנו צרות, נילי, אבל הייתה מחתרת, רשת ריגול אחרת, מאוד קשה, שהרסה לנו הכל, רשת הריגול של אלתר לוין. אלתר לוין, תגידו שלום לאלתר לוין. מיד אני אסתובר, אל דאגה. אלתר לוין, בתלבושת הערבית שהוא אוהב להסתובב איתה, הוא נראה כמו אימייל. זה אלתר, אימייל, זה מה שקיבלתם במייל להרשאה. אלתר הוא בחור דוס, הוא תלמיד ישיבת תלמוד תורה עץ חיים. אבא שלו לא בארץ. איפה אבא שלו? בחול, שר שלוח דה רבנן עץ חיים לאסוף כספים. אלתר מסיים את הישיבה ויוצא לשוק העבודה, והוא סוכן הביטוח הראשון בארץ. סוכן ביטוח חיים הראשון בארץ, סליחה, טעות שלי, הוא לא ביטוח חיים אלא אחריות החיים, ככה קוראים לזה אז. ויש לו את משרד הביטוח הראשון גם, עכשיו כל הנשים יענהנו וכל הגברים לא. אלתר הוא הראשון שיביא לארץ מכונות הדפסה זינגר. הנה בבקשה, כמו שאמרתי. ואלתר סוכן ביטוח. אלתר בא לג'מאל פאשה, מפקד המשטרה הטורקית בירושלים, ונותן לו תרומה ענקית של כסף ותרופות לצבא הטורקי, והם הופכים לחברים. הביא תרומה. החוק, לא? הם הופכים לחברים, אבל אל תראו, לא סתם סוכן ביטוח. כל הסוכנים שלו, מה הם? מרגלים. הם הולכים לחיילים הבריטים למכור ביטוחים, אבל לא תיעדות. סליחה, אני מדריך ברצף בבוקר. תרחמו עליי. רבותיי, הם מוציאים סודות מהקים. רבותיי, אלתר מוציא סודות. אתה מדבר לפני מלחמת העולם הראשונה? תוך כדי. ואלתר, יש חשדות עליו. ובאים לג'מאל פאשה ואומרים, הבחור צ'יק הזה בעייתי, הוא נפגש עם כל מיני בריטים. מה אומר ג'מאל פאשה? הוא חבר שלי, תרדו ממנו, הוא החוק, אני מכיר אותו. במצרים הצבא הטורקי עושה מצעד להראות את הכוח שלו מול הבריטים, ושם אלתר נתפס עם מצלמה מתחת לשרוול, מצלם את המצעד. שם נגמר הדיון, ברור מה אלתר, ואלתר מבין שעלו עליו, הוא בורח לקטמון, לחליל אל סקיני. סקיני, סליחה. מה, איפה? חברים, נמצא איתנו גדעון שילה, שהוא זה שכתב את הספר כזה, אני רבותיי, יומנו של חליל אל סקיני, תודה לתיקון, שגר בעיר העתיקה,
אתה רוצה להוסיף משהו או שאני אשתוק מולך, אני לא... אחר כך אני אקלקל לך את הסיפור. תקלקל! עוד רגע, סיפור אני אקלקל, סיפור טוב לא מקלקלים. הרעיון שלו רוצה לתת לעובדות להרוס סיפור טוב, אנחנו לא ניתן לו. רבותיי, שם הוא מסתתר בעיר העתיקה אצלו? אבל אלתר מסתתר אצלו, ביחד חליל הוא ערבי, נוצרי. אלתר, דוס, מה הוא יכול לאכול אצל חליל? חומוס ופיתה. כלום. הוא מודיע למשפחה, תביאו לי אוכל כשר. חמותו מגיעה עם סירים אליו. שום דבר טוב לא יצא מחמותך, כידוע. הטורקים תופסים אותה ותחת עינויים מוציאים את מקום המסתור שלו, וחליל נתפס ביחד עם אלתר, נלקחים לקיש לגזר הדין? הביצוע? בדמשק. עוד שבועיים, אבל מי נכנס אחרי שבוע לירושלים? אלנבי, והם נלקחים אזוקים דמשק, נכון? אני עכשיו בקטע של פדיחות, כי הוא המומחה לסיפור הזה, אני לא יודע אם בארץ, בעולם, נכון? כן. אתם מכירים את זה שאתם מדברים מול המרצה שלכם? אז זה השלב כרגע, תרחמו עליי. אבל רבותיי, הם נלקחים לשם. שם, חליל, משוחרר. איך? ערבי. ואלתר, שמתכתב עם כל מיני ראשי יישוב, כולם חברים שלו, אחרי שלושה חודשים, נצפה מחוץ לכלא. איך? השכלה. אידיאלים. לא אמרתי כלום, נכון? ואלתר אחרי המלחמה חוזר לכאן, וכאן בקומה השנייה הוא מקים מחדש את משרד הביטוח שלו, הפעם באמת משרד ביטוח של אלתר לוין, הסוכן. כל מה שאמרתי עכשיו, תמחקו. גדעון. אז אחרי זה, תכנס בי. או, יש לי בעיה עם הסיפור הזה, שאין לזה שום אישור חוץ מעזיזבק. אתה רוצה שאני אכנס לזה? כי יש פה דתיים. רגע, אני אחפש אם הבאתי את זה. אני חושב שהבאתי את זה. רבותיי, אני רוצה להראות לכם ספר שאתם לעולם לא תשיגו. ספר נדיר, לא ניתן להשגה, אין לכם אותו בבית. אין לכם אותו בבית. נדיר, לא ניתן להשגה, אין אותו בבית. אתם רוצים להתווכח עם המדריך? למה אני אומר את זה? כי הספר הזה, דוקטור מול דוקטור גר, יצא לאור, אבל בערב ההשקה, משפחת מולכו, שכתוב עליהם בעמוד 101, מגלים שהשורה האחרונה שכתוב על בית מולכו ברחביה, והנה השורה. האווירה במקום הייתה קוסמופוליטית. קצינים אנגלים ונערות יהודיות, סופרים ואנשי רוח, נהגו להיפגש במקום. במשך כמה שנים התקיים, על פי השמועות, גם בורדל מעוגן בקומה השנייה מעל בית הקפה. כולם הבינו, נכון? במשפחת מולכו, משרד עורכי הדין מולכו, אמרו ליד בן צבי, או שתוכיחו שהיה שם בית בושת, או שתמחקו את השורה הזאת, או שאנחנו נתבע אתכם. ויד בן צבי הבינו שאין להם הרבה ברירה, כי אין להם שום הוכחה. הם מסתמכים על הכתבה הזאת מעיתון כל העיר, שנים לפני, שפה כתוב, לפי השמועות, היה שם. ופשוט הם גנזו את כל הספרים, והוציאו את הספר מחדש, בלי השורה הזאת של הבורדל המעוגן, ולכם יש את הספר בבית, אבל את המצונזר, לא את המקורי. איפה היה הבורדל? מעל מה? מולכו. הסופר, אתה רוצה? מי שרוצה פרטים אחר כך. רבותיי, אגב, איך יש לי את הספר? מאז שאני הקראתי את הסיפור, אני עובר בחנויות ספרים יד שנייה, ופותח ובודק, יש לי כבר שלושה כאלה בבית. כן, אבל כשפתחתי את הספר הזה, גיליתי משהו מעניין. מה מעניין? יש עמוד אחד שהוא עם מרקרים. איזה עמוד? של מולכו.
ממורכר, אבל אז פתחתי את העמוד הראשון ומצאתי הקדשה למשפחת מולכו בהערכה ובאהבה אמנון רמון. סיכוי לא רע שזה הספר שיציץ את כל הבלגן. הייתם את זה? אוי ביי, אוי ביי. למה אני מספר את כל זה? כי בואו נגדיר את זה ככה, אני לא אכנס אתכם לכל העניין של הבושת בירושלים, בואו נגדיר את זה בצורה פשוטה. בימי המנדט יש פה בעיה חמורה. אני מתנצל אם אני אומר דברים שהם לא נעימים לשמוע, אני אשתדל להיות מאוד מאוד עדין, אבל כשהבריטים מגיעים לכאן, מה קורה בירושלים? עיר מוקת רעב. אנשים כאן רעבים, פיזית, לא רעבים של כבר שעה לא אכלתי. ומגיעים לכאן מלא גברים, חתיכים, עם הורמונים וכסף, והמצב בירושלים שהבושת והזנות בירושלים מזנקת במאות אחוזים. הוותיקן לא אוהב את הבריטים, למה? הם לא קתולים. הוותיקן פונה לאום ואומר, סליחה, הם הופכים את ירושלים למקום בלתי נסבל. האום אומר לבריטים, תסדרו את העסק. הבריטים מכריזים על שתי שכונות בירושלים כשכונות של רובעי חלונות אדומים, בהם הבושת מוכרזת. איזה שכונות? נחלת שבעה ומאה שערים. אמיתי? אלה השכונות. אבל כל זה אני מספר כי אלתר לא רק מפעיל רשת סוכנים, אלתר מפעיל רשת בחורות שהתפקיד שלהם זה ללכת עם המלים הבריטים. אני תמיד עם החיילים העות'מאנים ולהוציא מהם סודות. רק בירושלים המפעיל של רשת הבושת הגדולה הוא יהודי חרדי תלמיד ישיבה. רבותיי, 1948, כאן למעלה קורה סיפור חשוב, שם נסיים גם עם מודיע סודי, סיפור שהסתבר לי היום. היום אתם הולכים לראות פה משהו פעם ראשונה, ומודעת אבל קצת מוזרה. אנחנו נעלה למעלה לצומת הבאה. מה זה? עשינו בסיור הקודם, כי אני רואה שהרוב לא היו בסיור, אבל כשאנחנו מסתכלים על מרכז העיר, כל כולו בריטי, הכל תכנון בריטי, הכל של בריטים, ואיך מזהים בניין בריטי בצורה הכי קלה. יש מה שנקרא מושג שטבעה מורת הדרך תמר הירדני, הכתר הבריטי. אם תסתכלו מעל כל פתח וחלון, יש אבנים עומדות קצת באלכסון שנראה כמו איזה זריחה, כמו כתר כזה. סוג של שמש, זה נקרא כתר הבריטי, אפשר לראות את זה גם בבניין הזה. את הכתר הבריטי, גם למטה, בכל הבניינים, זה האדריכלות הבריטית. אז זה בריטי, זה בריטי, זה בריטי, זה בריטי, זה בריטי. מה קורה כאן? זה לא... זה נראה איזה שיקון שנות ה-50, משהו לא ברור. אבל כאן עמד בית מלון. מלון אטלנטיק, רגע, איפה הוא? מלון אטלנטיק עמד פה, משפחת ורשבסקי שבנו את מלון תל אביב שראינו שם, מלון רון, העסקים הצליחו והם בנו כאן את מלון אטלנטיק. ואם תרצו, במלון אטלנטיק הפנסיון, במלון אטלנטיק מטבח וינאי כשר, מה מגישים כאן? שניצל ושטרודל וכל שירות זריז, מחירים נוחים מאוד. אבל אם אני רץ לרגע לשנת 1948, כאן במלון מתאכסנים מלווי השיירות, הפורמנים, וחאג' אמין אל-חוסייני רוצה להרוג אותם. בשיתוף עם עריקים בריטים הוא מביא לכאן משאיות תופת.
ה-22 לפברואר 1948, אבל ב-21 לפברואר 1948, כאן בבית קפה, יושב בוריס גוראל. בוריס גוראל, אחד מראשי השי בירושלים, ומגיע אליו בריצה אדם בשם גיא קוקס. גיא קוקס הוא עיתונאי, עיתון די מזנוח, אף אחד לא מסתכל עליו, אבל גיא קוקס הוא אוהד היהודים, אוהד הרעיון הציוני ואוהד המדינה היהודית, והוא מעביר ידיעות, הוא מרגל מעצמו עבור היהודים, מעביר ידיעות ליהודים, והוא מגיע לכאן לבית המלון, לבית קפה, מתיישב מול גוראל ואומר לו, תקשיב, מחר בבוקר יוצאת שיירה, שתי מסעיות בריטיות עם חומרי נפץ באים לפוצץ כאן את המקום, שתדע. בעיה אחת קטנה עם גיא קוקס, הבחורצ'יק אלכוהוליסט, זוכרים? אלכוהוליסט, כל היום הוא מגיע שטוי לגמרי, בסדר, הוא לא איש מודיעין, מותר, עיתונאי, כדאי. ובוריס יושב מולו ואומר, אוף, אוף, הבחורצ'יק נודף ריח של אלכוהול. ואומר לו, כן, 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 מחר, מסעיות, שמענו, שמענו, לך מכאן. ולא מתייחס אליו, והוא כותב ביומן, הגיע גיא קוקס, הבחורצ'יק לא אמין בשום צורה. וקוקס, שמבין שהולך לקרות אסון, תופס את הרכב ונוסע לתל אביב לעצור את המסעיות בעצמו. שש בבוקר קמים הפורמנים ויוצאים ללוות שיירה לירושלים. הם לא ייפגעו בפיצוץ כי הם יצאו לפני ללוות שיירה. ובאמצע הדרך, בירידות מירושלים, הם מוצאים את המכונית של גיא קוקס הפוכה, אבל שלמה, ואת הגופה שלו מוטלת בצד הדרך. וכאן שתי גרסאות. גרסה אחרת אומרת שפשוט מהתאונת דרכים הוא עף ונהרג, אבל הגרסה השנייה אומרת שגופתו הייתה כשהוא היה ירוי בראשו. מי? מה? למה? חידה שעד היום אנחנו לא יודעים. רגע, נגיע. והנה כתבה מהעיתון. ב-48, יום אחרי, גופתו של העיתונאי גיא קוקס נמצאה בדרך מירושלים כשהוא ירוי בראשו. נון ב', אחר כך מסרו שהוא לא ירוי. האם הוא היה ירוי, האם הוא לא היה ירוי? אף אחד לא יודע. עד היום, שתי גרסאות לסיפור, מה האמת? זאת. איפה הוא ידע בכלל על הסיפור הזה? עיתונאי, חוקר, שואל, בודק, יש לו קשרים. הוא חובב היהודים והוא מרגל עבור היהודים. וכאן מישהו דאג שהוא כבר לא יוכל לרגל עבור היהודים. רבותיי, גיא קוקס נהרג כאן, אבל 6:15 בבוקר מגיעות לכאן שתי מסעיות. אנחנו לקראת סיום, זה בסדר? עוד? לא, עוד? רבותיי, כאן מגיעות שתי מסעיות, 6:15 בבוקר, מחנות כאן ויורדות תוך כדי ירי. כאן הם הורגים את אחד השומרים של האנשים, עולים לג'יפ שאיתם ונעלמים. אנשים קולטים מה קורה, אחד האנשים מתחיל לצעוק, לברוח, לברוח, אבל 6:00 בבוקר, 6:15 בבוקר, מי מתייחס בכלל? 6:30 בבוקר, פיצוץ אדיר, מחריד את ירושלים. ומלון אטלנטיק, כולו מתפוצץ. פברואר 48, פיצוץ בריטי. הנה תמונה צבעונית יפהפייה שצבעתי בעצמי. זה שחור לבן, על דאגה. עשינו לזה צביעה נחמדה. רבותיי, בפיצוץ הזה נהרגים
58 אנשים שהיו בה רק אזרחים, גברים, נשים וילדים, אופה, רע, אפלי, מאות נפגעים בירושלים. חלונות במאה שערים מתנפצים מעוצמת הפיצוץ. גוש עציון שולח הודעה מה הפיצוץ ששמענו. עד כדי כך זה היה חזק. אם אתם רוצים, קובעי פרסטר, אתם רואים? חנות קיימת מאז, מה נשאר ממנה אחרי הפיצוץ? זה חלון ראווה מנופץ. רבותיי, באותו יום היישוב היהודי כאן זועם על הבריטים, ולוחמי המחתרות פשוט לוקחים נשקים ויוצאים לפרוע בבריטים, ובאותו יום נהרגים מיריות 10 בריטים ברחבי ירושלים, אבל לא רק 10 בריטים, אלא גם 3 לוחמים. אחד מהם, אהוד, הלוחם אהוד, יהודה הררי, מרינבורג, הלוחם אהוד, הנה מודעת האבל, נפל על חומות ירושלים מכדורי בריטים ביום י"ב באדר א' תש"ח, כבוד לזכרו. אני רוצה להראות לכם את אהוד. תגידו שלום ליהודה הררי. אהוד. אמרת שהוא נפל. כן, אני רואה את הפרצופים. זה לא תש"ח, זה... מה קורה כאן? ופה מודעת אבל הזאת קצת מוזרה, כי יהודה הררי, לוחם לחי, תופס את האקדח ויוצא לפרוע בבריטים, ורואה שני בריטים נוסעים על אופנוע, והוא יורה בהם, והוא הורג אחד מהם ופוצע את השני, והוא מודיע למפקדה, אהוד הרג בריטי. המפקדה בטעות מודיעה לפיקוד בתל אביב, בריטי הרג את אהוד. ושמה מוציאים הודעות אבל, ומודיעים להורים שלו שמתחילים לשבת שבעה, להתאבל, ושולחים הודעות אבל לכאן, לירושלים. ומי אחראי על הדואר בירושלים ופותח את המודעות אבל? אהוד! והוא קורא והוא אומר, זה אני! והוא ישר נוסע לתל אביב, ובא להורים שלו, הוא אומר, לא סעודת אבלות, חינגה, אני בסדר. חברים, אהוד יהודה הררי נפטר לפני שנה, בגיל 90 ומשהו, אבל מודעת אבל קצת מוזרה, והיינו יכולים להמשיך למלון עדן, שנמצא קצת למעלה מאיתנו, המפקדה של המחתרות ב-48, שמי שאחראי על המפקדה הזאת היא, שהוא האחראי גם על שדות התעופה בירושלים, זה בחור צ'יק שיקרא מאיר טוביאנסקי. לא צריך להוסיף. והייתי יכול להמשיך לאריה פולונסקי ברחוב המעלות. איש הגנה שההגנה שותלים אותו כמרגל בתוך הבולשת הבריטית. והוא נמצא בבולשת הבריטית, והאצ"ל אומרים בוגד, יהודי בבולשת. הם לא יודעים שהוא מרגל עבור ההגנה, והם מתנגשים בו בפתח הבית שלו, כאן, ברחוב המעלות. והייתי יכול להמשיך עוד להמון המון המון דברים, אבל אני רוצה להמשיך הביתה. מה התחדש היום או מה שנראה? הכתבה של גיא קוקס, הדבר הזה, הכתבה הזאת, מצאתי אותה 20 דקות לפני תחילת הסיור, זה למה איחרתי. אבל חברים, אתם יודעים עכשיו קצת יותר על עולם הסודות והריגול בירושלים. אנחנו לעומת זאת יודעים עליכם הכל. רבותיי, תודה רבה שהצטרפתם אליי. תודה לעמית ולעידו, ושיהיה יום ירושלים שמח. ואליך, אני מחבר. אני פשוט, האוזנייה מתנה, המכשיר אליי.